אז תודה רבה שבאתם. תודה רבה רחל שהזמנת אותי. בכלל שאת קוראת לי, אני תמיד בה. נכון. אם כמשתתף, אם כשותף, נכון? נכון, תמיד. נכון, אני תמיד בה. כי אני חסיד נאמן של המכון. ואני שמח גם בישיבה הזו, ותודה רבה לאניה על האכסניה הזו. וכשאני מדבר אחרי אידה שלטצקי, בעצם אני חוזר על מה שהיא אמרה, שזו עמדה נוחה כזו, יש לי פריבילגיה. שמעתם כבר הכל, הייתי יכול להגיד, יש לי משפט אחד להגיד. אני אגיד אותו אחר כך בכל מיני דרכים. שבעצם אחרי שקוראים את יוסף ראות, מבינים שכולנו מהמגרב. כלומר, כולנו בעצם מן המערב שהוא מזרחי. אז משהו בהיפוך הזה של מזרח שעובר מערבה וחוזר מזרחה, יוצר מן טקסטורה משונה של בין לבין או בינתיים, דצווישן כזה. זה הנושא שלי. אז תזכרו שכולנו בעצם מן המגרב. אני אדבר על שניים, שלושה דברים בעצם בספרו של יוסף ראות, יהודים נודדים. תחילה על הציור של היהודי בתורת מהגר, נודד, פליט, על האופן שבו הכתיבה של ראות, יוסף ראות, נעשית בעצמה טקסטורה של הגירה או נדודים, ונדרשפט, וגם הכותרת, יודן אוף ונדרשפט, כלומר הנדודים מקבל כאן כוח, נושא, ונאמר דבר מה על הפיכתה של המסע, ואומר של אסי, סוגת הכתיבה של ראות, למסע, כן, לנסיעה, כלומר על היסוד הדינמי של הכתיבה שלו, שהוא מימטי, לשאלת הנדודים, ולדבר הערב כאמור, והקדמתי על סוגיית המזרח, זו הקרויה בשמו של היהודי המזרח אירופי, כלומר נדבר על האוסטן של האוסט יהודה, ונשאל באיזה מובן ראות עוד מנחיל לנו איזו מחשבה מורכבת מספיק לחשוב מזרחית, כלומר ככה, את ביקורת תרבות המערב, מורכבת מספיק, דיאלקטית מספיק, כדי לא להיקלע למערבי או מזרחי ודברים כאלה, שחלקן, חלק מה שאמרנו, כלומר מן המחשבה הזו שעוברת מזרח מערב, היא גם, יש לה כוח לבקר את מה שקורה בפלסטינה, ארץ ישראל. ונסיים, אלה שניים שלושה דברים העיקריים, נסיים בהערה על הכנסת האורחים, כפי שראות מצייר בעיקר באחרית הדבר, מאוחרת, מ-37 לספרו. שמענו, אמרנו, צורתו של החיבור היא צורת המסע, מדובר בפרוזה דוקומנטרית מיטבה, היא אומנם מוותרת, אומר ראות בהקדמה ששמענו, קראנו ממנה, על האובייקטיביות המדעית, על הוידנשטפלי שזך לשקייט, מתמסרת היטב למושאיה, יהודי המזרח, מתוך דאגה, תשומת לב ואמפתיה. כך ראות כותב על המאגרים, מתוך תחושת קרבה עמוקה, שאי אפשר כמובן שלא להניח בה משקל אוטוביוגרפי מיוחד, והרי ראות עצמו היה מאגר, וגמר את חייו בנסיבותיה הקשות של הגירה. אך בו בזמן, באותה הקרבה לחיי המאגרים, ניכר אותו ריחוק ואירוניה שאיתה שטסקי עמתה כבר עליה. וספר זה לכן אינו מוותר על נקודת הראות של המבקר. כאן, גם פה, המשמעות הכפולה שיש למילה הזו בעברית. אחת, שמדובר במבקר במובן של סוכן של ביקורת. אחד המשקיף באופן ביקורתי, אירוני, מצוי על סדר הדברים ורואה אותם מבחוץ. כזה העומד על הסף, גיבור סוכן של קרינו, של מצבי השבר, אבל המשמעות השנייה של המבקר קשורה בניסיון של הביקור, במובן של הבזוך. ניסיון של נוסע, הבא ועובר ורואה וכותב. וזו אולי הפרספקטיבה המיוחדת של החיבור הזה של ראות, שהיא כתובה מתוך נקודת מבט של סוכן נוסע, אחד המצוי בדרכים ובתחומי המושב של יהדות אירופה, ומבחין בהם מתוך אותם מצבי השבר, הקרינו, הוא מקונן על מצוקתם. כי גם זה פשרה של המסע, כי חיבורו של ראות, אכן כתוב מתוך דחף הנסיעה, כלומר, ככתב דרך. ודבר מה מדחף הנדודי, מכפיית ההגירה, מן השוטטות, הוטבע גם בכתיבה של ראות. חיבורו עשוי כסדרה של תמונות קבוצתיות מחיי היהודים בשטטל, בערים הגדולות של אירופה, בברלין, בווינה, בפריז, הוא גם עובר ברוסיה הסובייטית, הוא מספר על ההגירה לאמריקה, אחד הפרקים המשעשעים ביותר. הפרק על אמריקה, לכולם יש דוד באמריקה, נכון? וכולם גומרים באיזה מחנה מעצר בניו יורק. אבל הספר מוקדש כאמור למצבי הדחק והמצוקה של יהדות המזרח. ולכן חיבור זה, אמרנו, משמר בנושאיו, אך גם בצורתו. דבר מה מהוויית המאגר ומניסיון המבקר, יש דבר מה בלתי מיושב, זר, חיצוני, שניכר בסגנון של ראות,
מדובר גם בכתיבה הבאה מבחוץ, זו גרמנית מעולה, כמו העברית המעולה של, של יונתן לירד היושב בינינו. הוא בא והעד ורמה נשאר בחוץ. קירות הסופר היהודי שנולד וגדל והתחנך בברודי ובלמברג ולבוב שבגליציה בטרם היגר לוינה, רות יהודי מבטן ומלידה, עומד עדיין כמבקר בקרב בני עדתו, יהודי המערב ויהודי המזרח, ועומד כמוהם ועומד ביניהם, ובכל זאת צריך שנלמד לומר זאת, ובכל זאת הוא עומד בחוץ. וצריך עוד לומר דבר מה על המעמד המיוחד של סופר יהודי גרמני העובד את הקרע וקווי התפר של מערב ומזרח ועומד בחוץ. שרי הקביעה, כי מדובר, נניח שהיו קובעים, בסופר מרכז אירופי טיפוסי, לפי שהוא פשרה, הוא לא המערב, הוא לא המזרח, בוודאי, הוא במרכז אירופה, נכון? אחד המגלם את מידת האמצע במזרח ומערב, כזו סוג של קביעה או פשרה, הרי היא לא תספק אותנו. קירות הוא גם מחבר של מצבי קצה. הוא מזרחי במערב ומערבי במזרח. וזה הטעם שאנחנו מתאימים בטענה על, על ספרות כנדודים. עצם השאלה מהי ספרות, למרות שמדבר בפרוזה דוקומנטרית, מתגלה פה. לכן אמרנו שחשוב שחיבור זה עשוי כאמור כסדרה של תמונות מסע, וזה גם לא בלתי רלוונטי להזכיר גם כאן שוב את אנדריש היינה, שהבין משהו במסעות ובכתיבה של פרוזת מסע משובחת. רוט הולך בעקבות המאגרים היהודים אל תחומי מושב, הוא נדד איתם ויושב ביניהם כאמור בווינה, בברלין, בפריז, הערים שהיה בהן בעצמו בן בית וגולה, הוא עומד היטב במצבי המחסור של המאגרים היהודים מן המזרח, הוא מספר על דחיקתם ממשק העבודה אל תחומי הביניים של הכלכלה, בעיקר חיי המסחר הזעירים והשירותים, ומשם אל תחומי ההפקר, אל הפשיעה, הוא עומד היטב על העוינות והאיבה כלפי המאגרים, על החוק הרודף, הוא מייצר אל צעדם, והרי בכל מקום דרושים אולי למאגר פפיר, כן? ניירות, תעודות, רישיונות מעבר, אחרות עומד גם על תינתם של יהודי המערב הבזים למזרחים. על שום מה? על שום העוני, החספוס, הבורות, שפשטו כביכול בקרב המון המאגרים. אך בעיקר, גם שמענו זאת, התינה היא נסבה מעין חזרת מודחק, מעין פיגורה כזה, לא צריך להגזים עם זה, אבל מעין חזרה של מעין אב יהודי קדום מן המזרח, וכביכול, כלומר אני בעצמי מנסות אירונית לפי הטענה הזו, כביכול לא היה דבר מחריד יותר בעבור יהודי המערב בשעה ההיא, לאחר מלחמת העולם הראשונה, שעה שעמדו לפי חישובם שלהם להשלים את התעמאותם בחברה הכללית הנוצרית, לא היה דבר מחריד יותר משובו של היהודי המזרחי, אז, ששב להזכיר ליהודי גרמניה את מוצאה המשותף, שאותו כבר חשבו שהשאירו מאחור. וכנגד זאת, כנגד התינה המערבית הרודפת המאגר מושבו החדש, רוט מתאר בריחוק, ועם זאת בהשתאות ובהסכמה משועשת כזו, כן? מקצת מדמויות היסוד של היהדות כפי שהן מתגלות כבר בשטטל, בתחומי המושב במזרח. הבטלן, החסיד, הרב בעל הנס, וכמה משעשי התיאור של הביקור אצל הרב, שאתם יודעים זה לא נגמר מאז, עולים עדיין לרבנים, איך הוא נכנס ככה מן הצד השני, דרך המדרח, המטבח, מחכה שם איזה גוי, הוא בכל זאת נכנס, ואז הוא רואה את הרב, והנה הוא בישיבתו, שערו שחור, סקנו שחור, עיניו, אפורות, אפו בולט, כמו מתוך החלטה נחושה, כן? האוס הנרד שלוס, כן? וכיצד הם נפטרים זה מזה בדיבור מעט, אלס גוטה. כזה מברכת דרך, מה יש לומר, כן? מידה דומה של עניין ואירוני, ולכן אתם מבינים, זה לא אידיאליזציה סתם. יש גם הרבה המעטה למפגש עם המזרח. באותה מידה של עניין ואירוני, מספר על האמנים היהודים מן המזרח, ושמענו משהו מזה בקריאה של רחל, על השחקנים המתארים בקברט, בתיאטרון, השחקן היהודי המזרחי, אב הטיפוס של האמן הנודד, שבנדודיו בין ערי המערב גם העניק לבורגנות היהודית קצה מושג של חיי יהודים ומסורת, וכמובן מעט יידיש. צריך לומר גם יידיש מגורמנת. אין, זה לא, אתם מבינים, יידיש כזה אי אפשר להסדר למזרח, זה יידיש בשביל הבורגנות הגרמנית במרכז ומערב אירופה. וזו גם קצת היידיש עליה כותב כזכור פרנץ קפקא, מרטין קפקא הזה. בשנת 1912, שהוא כתב, זה יידיש כאשר היא מגיעה להתארח בפראג, משם היא נוסעת גם לברלין ולפריז, די בה כדי להפוך את עולמו של היהודי המערבי על ראשו. די במילה אחת מיידיש, כדי לשמוט את הקרקע הבטוחה כביכול תחת רגליהם של המערביים. אפשר להגיד עוד דברים על היידיש, אבל נעצור כאן. כי יש גם שירה ביידיש והיא מצוטטת, וזה מאוד יפה.
אבל אמרנו כי מסתו, החיבור של רוט כתוב ככתב מסע, כלומר שניכרת בו תכונת הדרכים, הסיור, המעבר, הביקור, לכן סוגת הביקורת עצמה, קריטיק, מושפעת מאוד מן הבזוך. אך רוט, שהולך מזרחה ושב מערבה בכתיבה שלו, מביא עמו גם חומר רב למחשבה מערבית, כלומר ניסיון ההגירה יוצר מבט מיוחד, מפוקח, על סדר הדברים בתרבות המערב. וכך הוא מאיר בהקדמה, וזה עכשיו אני אעשה מן דגש, רק דגש קטן, שרוט מדבר בהקדמה בעיקר על ההיגיינה המערבית. התרבות מתחילה בנימוסים וביכולת להוריד את המים. כלומר, התרבות היא בתחילת הדברים תרבות הניקיון והסדר, שהיהודי המזרחי כביכול מערער אותה, בעצם מראהו, בעצם מנהגיו, שיש בהם עדיין שאריות חומריות מדי. ספר זה שלו, כותב רוט, אינו פונה לכן ליהודי המערבי שהוא עדיין, שתרבותו היא תרבות אנלית. נקרא שוב לשורות הללו, כן, חשובות לנו, כן? Dieses Buch wendet sich nicht an jene Westeuropäer, die aus der Tatsache, dass sie bei Lift- und Wasserkloset ausgewachsen sind, das Recht ableiten über rumänische Läuse, galizianische Wanzen, russische Flöhe, schlechte Witze vorzubringen. כלומר, ספר זה אינו פונה לאותם מערב אירופאים הסבורים שעצם העובדה שגדלו בבתים המצוידים במעליות ובחדרי שירותים בעלי אסתות נשטפות, מקנה להם זכות להשמיע בדוחות גרועות על קינים מרומניה, פשפשים מגליציה ופרושים מרוסיה. עושה לי פה שינוי קטן, אבל יונתן סולח לי, יודע שאני בוגדן כזה בתרגומים הנדרים שלו, כן? אבל חשוב, התרבות המערבית במובן הזה היא תרבות המיוסדת על סילוק והדברה. של אותם מזיקים קטנים, יצורים ומיני הפרשות חיות, מיני זוהמות ושאריות גוף. ועל קווי הגבול של אירופה המערבית, הפליטים, המאגרים מן המזרח, נתפסים כגופי מזיקים, כנושאי מחלות. ומה הפתרון? הוא כמובן, קליעת המאגרים במתקנים, בצריפים. ואם סיפור זה נשמע לנו מוכר ממקומותינו שלנו, זה לא מקרי. כי התרבות הקרויה המערבית שבה שוב ושוב להתגונן בעת החדשה מפני המזרח ומפני הדרום, מפני הפליטים, הגופים השחורים, הזרים, המזוהמים, מיוסרי דרכים, המערערים על עצם תפיסת הניקיון של התרבות שאינה יכולה לשאת את נוכחותם. ולכן אין מדובר רק בביקורת תרבות החומר של הנאורות ומאז הנאורות, או בהבחנות שכבר השתעשנו איתם בדבר האופי האנלי, השליטה בסוגרים של אירופה המערבית, הפרוטסטנטית כהוגן, אלא בהבחנה קשה, קשה מאוד, בדבר המבנה הרוחני של ההומניזם, שאינו יכול לשאת טיפוס של אדם. אדם כפי שהוא חוזר להתגלות באורחותיו של המאגר מן המזרח. לכן השורות הללו, פה אני לא משנה התרגום, המחבר מתיר לעצמו, רוט כותב, לטפח תקווה אבילית שעדיין ישנם קוראים שאין צורך להגן על יהודי המזרח מפניהם. קוראים הרוחשים כבוד לכאב, לגדולה האנושית ולזוהמה, כן? שמוץ, המלווה את היסורים באשר הם. גדולה וזוהמה. זו הבשורה האנושית החיה בגופו של המאגר מן המזרח. ולכן המחשבה נותרת נאמנה לניסיון ההגירה, לנדודים, למצבי הדחק של המתיישבים החדשים, העקורים, מבשרת גם סוגה רדיקלית של הומניזם. המיוסד על הכרה והחלה של הפגום והניזוק והמופרש. מדובר אולי בהומניזם של תנאי החיים היצוריים שנבנה מחדש מתוך אי הכחשה של מחסור וכיעור וחולי, אלא דווקא מתוך מצבי היסוד של המצב האנושי, כן, מדובר ב-human condition, כפי שהוא מתבשר בחיי המאגרים ובהוויית הפליטים. הפרויקט של רוט מתחיל אפוא עם ביקורת ההיגיינה המערבית ונמשך עם הכרה בגופים היצוריים היצירתיים של הבאים מן המזרח, כי הסוחר, השחקן, הקפצן, השוטה, התלמיד, הבטלן, הרב, החסיד, הבאים מערבה, משאירים אותם את הגוף, ובשורתם לכן היא גם כי לאדם נועדו חיים קצרים, ובכל מקום שהוא יושב בו ישיבתו אינה לעולמים, ואפילו זו על רגל אחת בשורתו של היהודי הנודד. כלומר, זה שנחשב, כן, דאביג יהודה, הוא בעצם מבשר של חיים קצרים. יש מידה הגונה של תשוקה אוריינטיאלית בחיבורו של רוט. מדובר בתשוקה על האוריינט, נכון, התשוקה על המזרח, דיבר על זה מעט, על האוריינטיאליזם היהודי גרמני. אך התפליט מזרחה שבעבור רוט פירושה הייתה גם שיבה מסוימת, מעניקה למחשבה ולספרות גם כיוון.
אוריינטציה, כן? תחשבו על, על האוריינט והאוריינטציה, זה לתת כיוון. בניסוח אחר, רוט משיב מן המזרח רוח וחומר, תודעת חיים, שהמערב באותם הזמנים, באותם המקומות, מסתגר מפניהם. ולכן, זה המקום אליו רוט חוזר בעצם המערב, הוא חוזר מזרחה למערב. וגם הערותיו על היישוב היהודי בפלסטינה עשויות המשלב דומה. הוא טוען, אמת הדבר, הוא טוען טענות מעניינות על המתיישב העברי. פלסטינה מתייחשת תחייה לאומית. החלוצים הצעירים הם עיקרים ופועלים חרוצים, והם משמשים ראייה ליכולתו של הגוף היהודי החדש לעבוד ולעסוק בחקלאות, לא רק במסחר הקטן, זוכרים? להיות עובד אדמה, על אף מאות השנים שהיה אי ספר בלבד. אך למרבה הצער, נאלצים החלוצים גם להילחם. להיות חיילים ולהגן על הארץ מפני הערבים. ובזאת, הוא מתחיל לכתוב דבר מעניין משבילנו, בזאת בדיוק חדר המודל האירופאי לפלסטינה. כי למרבה הצער, החלוץ הצעיר אינו רק אדם השב לארץ אבותיו, פולטר, פועל אגון, העוסק בעבודתו, הוא גם מפיץ תרבות, הוא זהותו היהודית אחוזה בזהות האירופית, זו שורה מאוד אירונית, הוא מביא לערבים חשמל, עטים, מהנדסים, מכונות ירייה, פילוסופיה שטחית ושאר ירקות מאנגליה. והערבי צריך את כל זה לאהוב כמובן. ואף על פי כן, ההגירה של יהודים צעירים לפלסטינה תדמה תמיד למעין מסע צלב יהודי. שכן, למרבה הצער, המאגרים היהודים גם יורים. כן? ואיל זי ליידר אוך שיסי. המשקל, שורות אלה אנחנו יודעים, אנחנו ממשיכים לראות בשכנים שלנו. זה העניין. לכן צריך גם לקרוא את הפרק, בתחילת פרק שלו על המסע לאמריקה, כדי לראות משהו מאוד משעשע, אירוני, בת נוקב, על אחת הירושות המרתקות של היהודי המזרחי, מעין סוגה מיוחדת של פציפיזם או השתמטות מן הפחד, מן הצבא. אבל זה כאמור, על זה אני מדלג. כי חשיבותן של השורות שאמרנו, הוא בכך שהן מייסדות משלב, כלומר סוג, של תודעה מאוד מפוכחת של יהודי, העומד בעצמו בין מזרח מערב, ביניהם ובינתיים, כן? זה מין דאץ וישן כזה, במרחב הזמן. יהודי מאגר בעצמו, המכיר את תשוקת החלוצים, הוא לא מתכחש למפעל הזה. הוא מכיר אפילו בתביעתם על הארץ. אך בה ועת הוא מבין כי התביעה הזו מתנגשת עם זכותם של הערבים לחירות, ולכן המפעל הציוני הוא אף פעם לא בר הצדקה גמורה. יש פה לקונה גדולה. ולכן רוט אינו מציע כמובן מתווה של פתרון לקונפליקט היהודי-ערבי, כי לא מדובר בזה ממילא. הקונפליקט אינו דורש פתרון, אלא אולי עזרה, או מוטב לומר העתקה של מצבי המריבה אל מדרגים אחרים, אלימים פחות, אלימים אחרת, אבל בזה אנחנו לא עוסקים הערב. רק אולי מסקנה אחת שמסיקים. כי גם היהודים, בעקבות ספרו של רוט, כי גם היהודים שבאו לארץ ישראל, שבאו מן המזרח, מן המזרח האירופי, ובכל זאת, הם נותרו אירופאים מדי. כלומר, מנוסים במלחמות, בתבוסות, בהשפלות, וחולים גם במחלה הפוליטית של אירופה. עכשיו אני ניגש להערה האחרונה, שהיא סוגיה שלישית, שאמרנו לעסוק בה כאין ירושה. אתם יודעים, what's blight, כן? What is left? מה נשאר לחשוב לשמאל, נגיד. כירושה מחיברו של רוט. סוגיית הכנסת האורחים. והרי גם בזאת מדובר במחדל של המערב לארח את הבאים מן המזרח ולהכניסם למרחב של קיום משותף. ורוט שר לשאלה של הכנסת האורחים, הוא הופך במעט דווקא באחרית הדבר מ-37. 10 שנים לאחר השלמת המדורה הראשונה של החיבור, שאיתה הדגישה, שהופיעה בדרך שמידן, אחרית הדבר מוקדשת כעת ליהודי המערב, יהודי גרמניה, אשר לאחר עליית הנאצים הם עצמם נעשים נודדים. הם עצמם נעשים מאגרים מכפייה, מארצם וממנה. איזו אירוניה קשה. ועם זאת רוט מחפש איזה משלב נכון לבטא את הסיטואציה החדשה שלה נקלעו ידי המערב בשנות ה-30. והוא יודע ומסוגל לשער את שנגזר עליהם, גלות קשה, אובדן קשה של מעמדם, אובדן קשה של אפשרויות הקיום עצמם, והיהודי המערב אינם טובים אלא לעבודה, נכון? ודווקא העבודה נאסרה עליהם כעת, בארצם או בארצות ההגירה. לכן היהודי המערבי מגלם כעת את כללת הנדודים, הוא מתקיים בגלותיו כיצור מבוזה, מפעליו אינם נזקפים עוד לזכותו, ואפילו יכולתו לשאת בשתיקה, את שנגזר עליו אינה מועילה לו יותר. המולדת האחרונה שלו היא הפחד. ולכן, אין עצה, אין תנחומים, אין תקווה. רוט כותב.
ובטון זה הוא גם מסיים את אחרית הדבר, כן, מנשיבה של איכה, כן, ממש מקונן, כן, באין למנחם, כך הוא מסיים את הספר. אך עכשיו צריך לחזור בכל זאת, מעבר לקינה, או מתוך הקינה הזו, שבה הוא מסיים את הספר, בו מקונן על גורל היהודים ב-37, לדרוש משהו קטן בדרישת הכנסת האורחים הזו. כי רוט מאיר על הכנסת האורחים שבהם זיכו יהודי המערב את המאגרים, את הפליטים בשעתם מן המזרח, הוא כותב כך. אין לך הכנסת אורחים מעליבה ומבזה יותר את הזר מאשר מתן הנדבה. כי זה מה שנתנו המערבים למזרחים. הם לא קיבלו אותם כשותפים, אלא נתנו להם נדבה. אתם יודעים, שולחים את התיאטרון ושמים מטבע. ובכל זאת, זו עדיין הכנסת אורחים, הוא כותב. הוא מותיר לנו הרבה חומר למחשבה. כי קבלת הפנים, הפתיחה של הדלת, הישיבה המשותפת, ההזנה ליסוריו של זה שהגיע מרחוק, הם מיסודותיה של תרבות האירוח. ובה ועת צריך להודות, אם הן המפרחות והקשות שבתרבויות הפוליטיות. והרי מי חושב לסכן את שהשיג ולפתוח שער בפני הלא ידוע? רוט רומז לכן על מחדל שאינו רק מנת חלקם של יהודי המערב, אלא של האנושות במובן שלה שהתחנכה באירופה. על מחדל של ההומניזם האירופי שיסודותיו כה עמוקים שקשה לשער בוודאי נקודות מפנה בתוכו ואת תוקפן. וזה כמובן השעה לדון בזה עכשיו, אני גם לא מתכוון לעשות זאת. ובכל זאת, מה שספרו של רוט משאיר לנו הוא מתווה מפוזר, דיפוזי, כאמור, מסתיים עם קינה כזאת. למחשבה מחודשת בדבר מושגי הבית, העל ביתי, מושגי ההגירה, הזרות, הפליטות, הכנסת האורחים, קבלת הפנים, וזאת מתוך הקשריהם של חיי היהודים בעת החדשה. כלומר, אפשר לבצע מן אקטואליזציה של היות יהודי מתוך מחשבה שנובעת, כן, כמו שהוא אומר, בסוף. כלומר, בהתחלה שלו, זה הסוף של, של הדברים כעת. שרוט, בכל זאת, יוזף רוט, אינו טועה. בספרו מצא בעברית קוראים חדשים שאינם כאותם מתנשאים שהתנקרו בשעתם ליהודי המזרח, שנאו ורדפו אותם, אלא שקוריו אלה, כדבריו, רוכשים כבוד לכאב, לגדולה האנושית ולזוהמה המלווים את היסורים באשר הם. באשר הם, רוט כותב. כלומר, גם כעת, למקומותינו. תודה רבה. גם אחרי זה כדי, כדרכנו בקברטים הספרותיים שלנו, אנחנו תמיד גם קוראים קטעים מהספרים שעליהם אנחנו מדברים. ואני רוצה כרגע לקרוא קטע שמתחבר מאוד לדברים שגלילי אמר עכשיו. ופה שוב פעם יש חיבור מאוד מעניין להיינה, מהמקום של הביקורת. איך מתוך המבט על יהודי מזרח אירופה, נגלה לנו מבט אחר על מה שהם רואים על עצמנו, כלומר, היינה עליו, יוזף רוט עליו, או על, על יהודי מערב אירופה, ופתאום המבט הזה הוא בכלל לא כל כך נעים להם. ואני רוצה לקרוא קטע שמתחבר מאוד לדברים שאתה אמרת, איך המפגש הזה מייצר פתאום פרספקטיבה אחרת עלינו, יהודי מרכז אירופה ומערב אירופה. ליהודי מזרח אירופה אין מולדת בשום מקום, אך קבריהם מצויים בכל בית קברות. רבים מתעשרים, רבים נעשים אנשים חשובים, רבים נעשים כוח יוצר בתרבות שזרה להם. רבים מאבדים את עצמם ואת העולם שהם חיים בו. רבים נשארים בגטו, ורק ילדיהם יצליחו לצאת משם בעתיד. מרביתם גומלים למערב לפחות בא במידה שהוא לוקח מהם. יש הגומלים למערב יותר ממה שהוא גומל להם. על כל פנים, הקרבה הכרוכה בהגירה, ההקרבה הכרוכה בהגירה למערב מקנה לכל אחד את הזכות לחיות בו. הזכות לחיות במערב ניתנת לכל מי שבא מצויד בכוחות לגבור על השעמום הקטלני, ההיגייני של הציביליזציה הזו, ולשלם את מחיר ההסגר שאנו מטילים על המהגרים, בלי לחוש שכל חיינו הם בבחינת הסגר, וכל מדינותינו כמוהן כצריפים ומחנות ריכוז, גם אם יש בהם מצרכי מותרות מודרניים ביותר. והמהגרים נתמאים בנסיבות החיים המצערות שלנו,
אבוי, לא לאט מדי, כפי שמאשימים אותם לפרקים, אלא מהר מדי. אכן הם אפילו נעשים דיפלומטים ועיתונאים, ראשי עיר ונכבדיה, שוטרים ומנהלי בנקים, עמודי התווך של החברה, כאילו היו ילידי המקום.